לחינוך המקצועי יצא השם לא טוב, ולכן טבעי שבמשרד החינוך עושים מאמצים גדולים להשאיר את התלמידים בבית הספר העיוניים. אבל האם הזלזול הזה בבתי הספר המקצועיים מוצדק? זה לא מה שחושבת עירית תלמוד, מנהלת בית הספר התיכון דוב הוז בתל אביב. שלום עירית. שלום וברכה. בנקודת המוצא שלי, התנגדות לרעיון הזה. אולי משום שאני מכירה כל כך הרבה צעירים ומוכשרים שהוסללו אל נתיב מקצועי, ואחר כך היו צריכים לעשות השלמות כדי להפוך לפרופסורים ומשפטנים. אני חושבת שכל כך הרבה דברים השתנו מאז שמדברים או על ההסללה שאת חושבת ומתכוונת אליה. אני רוצה להגיד לך שאני חושבת שהיום שמי שעושה את ההסללה זה משרד החינוך. כי מעצם העובדה שמשרד החינוך משאיר בתוך בתי הספר תלמידים שלא מתאימים להיות שם, כדי לא לפגוע בסטטיסטיקות שלו או בדימוי שלו, העיקר להגיד שהם נמצאים בבתי ספר והם לא נושרים, אני אומרת לך שזאת פגיעה בתלמידים וזאת ההסללה. למה? אני אגיד לך למה. מה זה התלמידים שלא מתאימים? מי מחליט? אני אגיד לך יודעת, אני לא יודע, אני גם יצא לי לשמש כמורה, ומהדהד לי בראש המשפט, אין כזה דבר תלמיד לא טוב, יש כזה דבר מורה לא טוב. אבל אני חושבת שאת יודעת וקראת מספיק על אינטליגנציות מרובות, ולכל ילד יש את נקודות החוזק שלו. נכון. ולהסתכל רק על מתמטיקה ועל עברית ועל אנגלית מקצועות רבי מלל, או מתמטיקה, בתור הדבר היחיד שקובע אם את טובה או שאת לא טובה, זה ממש לא נכון. ממש לא נכון. אז אם הבת שלי רוקדת ונקודת החוזק שלה זה ריקוד, ואת לומדת מתמטיקה 5 אנשים, אז את תבואי ותגידי שבגלל שאת לומדת 5 יחידות מתמטיקה ונטע הבת שלי לומדת בלט, אז את יותר טובה. לא. אני אומרת שהיום יש עוול מאוד גדול. ואני אגיד לך גם מהו. אני מניחה שאת מכירה את הנתונים, רק 50% מהתלמידים יוצאים זכאים לתעודת בגרות. מתוך ה-50%, 30% יש להם תעודת סיווג, מתוך ה-50% יש להם תעודת בגרות שמאפשרת המשך לימודים גבוהים. אוקיי, בואי תגידי לי שאת מתנגדת לבתי הספר המקצועיים, מה את רוצה שהם ה-50% האחרים? תסתכלי על בית ספר מקצועי כמו דוב הוז. שהמערכת תתאמץ יותר. המערכת עושה ומעל ומעבר, אבל המערכת שלומדים לך בה 40 ילדים בכיתה, ומורה צריך להגיע לאוכלוסייה כל כך מגוונת, שבשונות כל כך גדולה. אז זה מה שאני אומרת, שהמערכת צריכה להיות מותאמת למגוון רחב של תלמידים, ולהיות כיתות יותר קטנות. אבל בואי תגידי לי, מה יש לך נגד בית ספר כמו דוב הוז? בית ספר דוב הוז. הייתי רוצה שלכל אחד, לכל ילד, תהיה הזכות להכיל בתוך ארגז הכלים שלו גם לימודים עיוניים שיאפשרו לו אחר כך לימודים גבוהים. ולמה את חושבת שאנחנו לא מלמדים לימודים עיוניים? אם את תסתכלי על בית ספר דוב הוז בתל אביב, שיש לו מגמות של סאונד, של צילום, של לוגיסטיקה, קחי לוגיסטיקה, לומדים שם את הסאפ, לומדים שם כל מה שקשור לרכש, קנייה, ביטוח וכו', והתלמידים בכיתות י"א לומדים את מקצועות הליבה, לומדים את המקצוע, בכיתה י"א וי"ב, תראי לך ילד שלומד לוגיסטיקה והוא עובד בחברת חשמל, ואחרי הפתיחה הוא יכול להתגייס ללוגיסטיקה בצבא, כי לצבא חסרים אנשי מקצוע, ואחרי הצבא הוא יכול לעשות ואם הילדים שלכם רוצים לעשות 5 יחידות, הם יכולים? בוודאי, וזה הכל בפרטני. אבל תסתכלי על מסלול אלטרנטיבי שאני מציעה, תלמדי את הלוגיסטיקה, תלכי לצבא, תעשי י"ג י"ד, את יכולה ללמוד אחר כך. מי אמר שזה פחות טוב? אם את היית באה ואומרת לי שכולם, אבל כולם עושים בגרות, וכולם הולכים לאוניברסיטה, הייתי אומרת לך שפה. כי זה מבוסס על זיכרון של הסללה מנמיכה, מקטינה זיכרון. אבל תסתכלי איזה מקצועות לומדים. את יודעת מה? תקחי את הבית ספר שלי. הכיתה הכי גדולה היא 15 ילדים בכיתה, יש לך הרבה מאוד שיעורים פרטניים, יש לך מרכז למידה, כל שבוע ניתנים 80 שיעורים פרטניים, יש לך תמיכה רגשית של פסיכולוגית ושתי יועצות, יש לך את מאבחנת שעושה אבחונים בחינם, שעות של הוראה מתקנת. לא, זה בכל בתי הספר המקצועיים. אבל את יודעת מה? גם אל תסתכלי עליי, כי אני בתל אביב. קחי בית ספר שמלמד רובוטיקה, קחי בתי ספר שמלמדים תלמידים להיות טכנאי תעופה, קחי בית ספר שמלמד ילדים לעבוד עם המטוסים ללא טייס. זה רע? מי אמר שמי שעושה 5 יחידות זה הכי טוב? סימן שאלה שמת, אני לקחתי עליי לבדוק יותר, ואני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. אז גם אני לא שווה, כי גם אני לא עשיתי 5 יחידות. אני מאוד מודה. תודה.